כן, הראינו את הספרים שלנו בעברית, באנגלית, נראה עכשיו את הספרים שלנו בעברית, כמובן, היסוד הגדול בכל הנבראים שבעולם, השמות שנקראים בהם הנבראים בלשון הקודש, לשון הקודש היא לשון שבה נברא העולם, והשמות בלשון הקודש של הדברים קשורים למהותם, שלא כמו בשפות הרות, של שפות ההסכמה בלבד, שבן אדם החליט לקרוא לדבר מסוים בשם מסוים. הרי השמות בהם נקראים הנבראים בלשון הקודש, אין אותיות הדיבור, המשטר שלו שמדרגה למדרגה מעשרה מאמרות שבתורה על ידי חילופים ותמורות האותיות ברעלה השערים עד שמגיעות מלשות באותו נברא לך יותר. כאן דברים מפורסמים שהרמ"ח מביא מקומות אחרים. בכל נראה עכשיו עוד מהספרים שלנו כמובן. אם כן יש לנו פה ספר יהודי בסוד ויחולו, בעצם כל הספר מתייחס ל-35 מילים של ויכול ב-144 אותיות, שזה קדם, הסבר מאוד מעניין, שגם בלכה דודי יש 144 אותיות, וספר אחר שלנו, המסתורין בלשון הקודש, ספר שברוך השם יצא בהרבה מאוד מהדורות, וגם יש באור אוויר בראשו, שזה בעצם מכיר את הקשר של חוכמת המזרח ליהדות, על הכלכלה ועל הכלכלה, גם ספר מעניין ש... מראה שהמצב הכלכלי תלוי הרבה במצבים רוחניים נוחניים. וגם ספר שיש בו הרבה מאוד מאמרים שלנו ב-13 שנים, מהאקטואליה בתומיתים מהעיתון יום השישי, 13 שנה, על מרובת הזמן בריאו היותיות, כמו כל שבוע ושבוע, מה שקרה. ספר שעשינו עם פרופסור הרליק ופרופסור ריפס, על הקודים בתורה, קץ המלחושך. וספר אחר מעניין, שגם יש בו משהו קשור לקודים, זה תורת משיח, כמובן לפי מה שמביא בשם הגון מבילנה, בספר כל התור, התלמיד שלו, שלקראת צביעת המשיח התגלו גימטיות, צירופים, הרבה דברים שקשורים לאותיות לשון הקודש, ואחד מכיוון זה הקודים בתורה, ספר מעניין שברוך השם יש בו באנגלית, עשה השפעה גדולה לאוניברסיטאות, לקבלה שבשפות, להראות שבעצם המקור של כל השפות בא מלשון הקודש, וגם הרבה חומר על גימטיות, כל הדרכים של גימטיות. ספר מאוד מעניין, טבלות שעשינו גם עם פרופסור ריף בשעתו, על הצונמי שממש בפירוש רואים את זה מופיע בתורה. יחד עם זה ספר מאוד חשוב על משמעות של שמות, שם ונשמה, על שבת, על זה שבת ומועד. ספר חשוב מאוד בספר שלם, הסוד המספר 6, מספר מאוד משמעותי, הגדה של פסח שעשה בהרבה מאוד מהדורות ברוך השם. יחד עם זה ספר עם מזל ישראל, גם ספר שברוך השם מאוד הצליח. כמובן, היסוד שלו זה ספר היצירה, וגם ספרים אחרים שמתייחסים לסחר ואחרים, רב צדוק, שמתייחסים למזלות, מוזיקה וקבלה, ספר שמראים את הקשר של המוזיקה והקבלה, הספירות, ומאוד ליהודי גם ספר ברוך השם שמביא הרבה בעלי שובה דווקא שראו את העומק של היהדות בהשוואה להודי, כמובן שזה השפיע מאוד. מאורעות עולם בדלוגיותיות, גם ספר ישן. בכל זאת, מה שאתם רואים פה, ספרים בלשון הקודש שהוצאנו, חוץ מהספרים באנגלית, הרבה מאוד ספרים כמו אותם, הבאנו והסברנו מה המשמעות שלהם, מה החשיבות שלהם. בכל זאת, ספרים חשובים מאוד מלמדים על העומק של לשון הקודש שבה נברא העולם.